אני מבינה כאילו. אז למה? למה לא? הבנות, מה קורה? מאיזה בית אתם? יאללה בואו. אז בוחק עם זוכה. מאמה, יאללה נו בואי. מותק פה מסדר לך. מרוויחים מזה הון או שאני מרוויח? הופה, פתאום פה. ככה. אנא, לא צריך אתכם קסומות. פה יש לי מקומות קבועים. קסומו, לכו להזדיין. נו, תמשיכי ללכת, מה את מסתכלת? תמשיכי, בטטה. יאללה, קסומו. יאללה. עם הכדורגל, דביר. ממש טוב. מה אתה משתתף? שמור על הפה שלך, דביר. דביר, שמור על הפה שלך. דביר חזיזה! מה נראה לך אתה עושה שאתה בועט עליו כדור? מגונגל, הוא מחמם אותי. מה זאת אומרת מחמם אותך? בהוגוורטס אתה לא מתנהג לא באלימות פיזית ולא באלימות מילולית, דביר. אנחנו היום בבית ספר, אתה על הבוקר אתה היית במשרד שלי. מגונגל! עוף למשרד שלי, לא מעניין אותי מה שיש לך רוצה. להגיד, דביר. לא מעניין אותי, מה שאתה לא רוצה. חרא בית ספר. איך אתה מדבר? בית ספר מזדיין, לא רוצה. איך אתה מדבר? איך שבא לי. כשבא לך, בהוגוורטס לא מדברים איך שבא לך, דביר. בוא עכשיו. חרא בית ספר, תתחיל לחמם אותי, מה את רוצה שאני אעשה? בהוגוורטס אתה לא משתמש לא באלימות פיזית ולא באלימות מילולית. זה חרא בית ספר. לא כי זה חרא בית ספר. כן, כי זה חרא בית ספר. עוף עכשיו, עוף למשרד שלי. לא רוצה. מטומטמת, עוף עכשיו, עוף למשרד שלי, בוא איתי, עזוב אותי, דביר. בוא, עוף למשרד. עזבי, רחל, חבל. דביר, נו, עזוב. עוף עכשיו. דביר, בוא הנה. דביר! בסדר, אתה... דביר, חזיזה! הנה פה אחד. אבא רוצה נפץ? לא, תודה. בוא שב. כן, לא, אני אומר לך, אתה רוצה לראות? שימושי. אתה רוצה לראות? לא, לא, יש לי את השרביט, לא, תודה. באמת, תקשיב רגע. אבא. דביר, תראה לו את הנפוץ, תראה לו. כן, זמן, בוא. לא. הופה. לא, באמת. נו, למה? לא, יש לי את השרביט, הכל בסדר, תודה. יאללה, לך גם כן. מה זה המטוטה הזה? לקחת מפילץ'? סתם, בסדר. הלו. בקרס, מי זה? הלו! יהיה בסדר, דביר, יהיה בסדר.